זו אחת ממכונות המלחמה הגדולות, המשוכללות והעיקרות ביותר בעולם, ועכשיו היא כאן לביקור קצר בישראל, מנוחת הלוחמים אם תרצו. זה יותר מחודש שנושאת המטוסים האמריקנית ג'ורג' H.W. בוש שואה באזורנו, בסיס ימי של צבא ארצות הברית, המוביל את הלחימה נגד ארגון המדינה האסלאמית בסוריה ובעיראק. אורכה של הספינה 333 מטרים, גובהה כגובה בניין בין יותר מ-20 קומות, על סיפונה כ-5,700 חיילים. אתמול בשעות הבוקר עגנה הספינה הענקית כ-4 קילומטרים לחופי חיפה. ממדיה האדירים לא מאפשרים לה להגון בנמל עצמו. סירות מביאות את החיילים אל החוף, אל המתחם המסוגר שהוקצה לאמריקנים, ושממנו הם יוצאים אל העיר דרך מסוף הנוסעים. I'm here every night, I'm waiting for you. I'm waiting, I'll remember you. We are going to eat food, see the sights, drink you guys dry. ברחובות העיר התחתית היה אפשר לשמוע אמש בעיקר אנגלית, ביחידים, בזוגות ובקבוצות, הסתובבו מאות חיילים בלבוש אזרחי, סובלים מהחום והלחות המעיקים, אבל נהנים מהאווירה. Sightsee, spend some time in awesome country of Israel. It's amazing here. It's better than what we have in the United States. Yeah, we arrived today. It's been a great time. It was kind of a hassle getting out here, but it's amazing being out here. הפאבים והמסעדות בחיפה נערכו מבעוד מועד לבואם של מאות המבלים האמריקנים, אבל גם אותם הפתיע מספרם הגדול. ממה שספרתי, מ-12 בבוקר, יכול להיות שבין ה-200. בירות, קוקטיילים, קצת פיין, קצת אמריקה. זה התחיל בשעה 5, ללא הפסקה, מקום מפוצץ פה. נחמד, אנשים נחמדים. הכרנו כמה. החלטנו, הבאנו אנשים, תגבורת, עוד עובדים, פתחנו היום מוקדם מהצפוי, יש לנו הופעות חיות במיוחד בשבילם, הנחות עשינו לחיילים האמריקאים, לא הספקתי לספור, זה הרבה, מאות. חצי שנה חלפה מאז היו אלפי הנחתים האלה בפעם האחרונה בבתיהם, את רוב הימים הם העבירו בחוננות או בלחימה במזרח התיכון, את שלושת הימים הבאים הם ייחדו למנוחה וגם לחגיגות 4 ביולי, יום עצמאותה של ארצות הברית, שהשנה הם יציינו כאן בישראל. To my wife, I love you. I'll see you soon. I'm having a great time out here without you.